נכנס למסעית ראשונה. יוצא. יפה. פגעתי, וואלה. כן. אוקיי. למה לא? למה לא? לא יודע. חוזר. אתה נכנס? לא, לא, תמשיך. כמעט נכנסתי באדמה, כי הם היו על דופן של גבעה ובאתי מתחת לגבעה, אבל הצלחתי לצאת מזה. אוקיי, אני מנסה להיכנס עוד פעם. נראה לי שאין משאיות כבר, כולם הושמדו.